שלום לכולם, כאן יניב ארביב, ואנחנו בסקירה השבועית, היום יום ראשון, ה-27.4. למעשה זה הניתוח שוק הראשון המלא מאז חופשת הפסח. בארץ היה לנו פסח, המסחר היה יומיים, בשוק האמריקאי היה לנו את הפסחה. למעשה ככה זה שבוע וחצי שלא היה לנו מסחר מלא, עכשיו אנחנו יוצאים לדרך. אז טוב, השוק היה בתקופה האחרונה לא הכי ברור, אני יכול להגיד לכם עכשיו שהוא די ברור לי. בואו נסתכל. קודם כל אני אנתח את הנסדק, הוא המדד החלש ביותר בתקופה האחרונה, הוא מוביל כרגע את הירידות בשוק האמריקאי, נתחיל איתו. מדד הנסדק, למרות שבגדול כבר תקופה ארוכה אנחנו מגדירים אותו כירידה, הייתה לנו פה רמת תמיכה ב-3968, לכן בשבוע וחצי, שבועיים האחרונים, באיתותים לא נתנו בכלל שורטים, וטוב שכך, כי הנה זו רמת התמיכה 3968, הגענו אליה, בלמנו עליה עם נר היפוך, יש לנו פה איזשהו פטיש, פתיל ארוך, פולסברג קטן ועלייה, אז טוב שכך שלא נתנו שורטים, גם בירידות, אם אני מגדיר את הנסדק בחודש וחצי יורד, גם בירידות צריך לדעת מתי השבועות לתת שורטים, ומתי השבועות שלא לתת שורטים, כי כשאנחנו על תמיכה, רואים מה קורה. הנסדק נתן תיקון כלפי מעלה. עכשיו, למה אני אומר שהשוק די ברור לי? כי ביום שישי האחרון, בוא נגיד שילוב של חמישי-שישי, קראו לנו שני סימנים שמעידים על סוף התיקון כלפי מעלה של הנסדק. סימן ראשון, זה הנר היפוך שקיבלנו ביום חמישי, איש תלוי. יום שישי עשינו עוד סימן שלילי, סגרנו את הפער העולה, אתם רואים יש לנו פה פער עולה ב-4121, ביום שישי האחרון שני סימנים שליליים, אחד סגרנו את הפער העולה כלפי מעלה והפער הזה הפך להיות אפיסת כוחות מיצוי, שתיים מנה ריפוך, האיש תלוי, הנמוך שלו נשבר כלפי מטה, כלומר הוא קיבל אישור. ואז אלו שני סימנים שליליים שמראים שהעליות של הנסדק, אני מדבר על הגל הזה, שליווה אותנו בשבוע וחצי הקודם, הסתיים ואנחנו הולכים לירידות, לפחות עד רמת התמיכה 3968. שנגיע לפה נדבר, כי אם כבר נפרוץ את רמת התמיכה 3968, פה אנחנו כבר שבירה של הרמה הזו בשערי סגירה, פה אני כבר מדבר איתכם על ירידות חדות של שבועיים שלוש לפחות, כי זה כבר אנחנו בונים פה תבנית של ראש וכתפיים, נדבר עליה בהמשך, זה פחות מעניין כרגע. מה שמעניין כרגע זה שאנחנו לדעתי מצליחים לזהות את סוף גל העליות הזה של הנסדק, תחילה של ירידות לפחות עד רמת התמיכה 3968, ולכן השבוע כנראה אנחנו במידה ואנחנו נמשיך את הירידות ביום שני, אנחנו נעוטט על שורטים בארצות הברית, כולל שורטים על תעודות סל בשוק האמריקאי, היעד המחירים שלנו יהיה 3968 במדד, זה מה שאנחנו נחפש השבוע באיתותים, אחרי שבשבועיים האחרונים לא טטנו על מניות בארצות הברית, למרות מגמת הירידה הגדולה, כי הגענו לרמת התמיכה, וכמו שאמרתי, טוב שכך, בהחלט אנחנו רואים פה סוף עליות, ונחפש שורטים לפחות עד 3968 במדד, יש פה כמה ימים של ירידות שאפשר לתפוס, ולעשות רווחים של 3-4-5% על כל עסקה שנשלח. גם ה-S&P, אני אוהב לקבל החלטות גם בנסדק וגם ב-S&P, גם ה-S&P, יש לנו פה רמת התנגדות מאוד מאוד חשובה, אני ביומי, 1883, ניסינו לפרוץ אותה לפני כחודש, פרצנו יום יומיים לא החזיק מעמד ואז בום, חזק כלפי מטה, גם ה-S&P כמו הנסדק יצר פה גל עליות, אבל שוב שימו לב, הנסדק נעצר בדיוק, ה-S&P סליחה, נעצר בדיוק כמו הנסדק שוב ברמת ההתנגדות, לכן גם ה-S&P כמו הנסדק תומך ירידות, נכון שהנסדק הוא המדד החלש יותר, הוא מוביל את הירידות, אבל בהחלט אני אוהב לקבל החלטה משני מדדים במקביל. אז ניתחתי את השוק האמריקאי, הסברתי את הכיוון כולל יעדים, עכשיו לגבי תל אביב 25, תראו. תל אביב 25 נמצא ברמה מאוד מאוד חשובה, זו רמת ההתנגדות שלנו 1382. אני לא רוצה, גם אם השבוע לא נפרוץ את הרמה הזו כלפי מטה וההתנגדות הזו תצליח לשמש כתמיכה, אני לא יודע אם אני אוכל להמליץ וגם לאותת הלונג במניות בארץ, כי באופן טבעי קשה לי להמליץ על מניות בארץ, גם אם השוק מראה איזושהי יציבות מסוימת ואפילו עוצמה, קשה לי לתת על מניות בארץ ברגע שאני רואה ומבין שהשוק האמריקאי הולך לרדת. לפעמים אני מודה זה היה לרעתי, אבל באופן כללי לא נכון לי לתת על מניות בשוק הישראלי שאני רואה ירידות בשוק האמריקאי. אני אוהב לתת על מניות בשוק הישראלי שאני רואה שוק חזק ושוק אמריקאי חזק או יציב. אבל שוק אמריקאי חלש, לתת הלונג בארץ זה לא משהו חכם. סביר להניח גם שאם השוק האמריקאי ימשיך לרדת כמו שאני צופה, הרמת תמיכה 1382-1380 תישבר מטה בשערי סגירה. אז לא מעניין אותי השבוע לחפש לונג על מניות בארץ, מאוד מעניין אותי, וזה מה שאנחנו נותן בשוק הישראלי, באיתותים, שורט על השוק האמריקאי,
בעיקר נחפש את המניות החזקות שהולכות יחד עם הנסדק, כל מניות המומנטום למיניהן, אמזון, יאו, פייסבוק, גוגל, המניות שמורידות את השוק והן צפויות לרדת יחד עם המדד. אז שיהיה לכולכם שבוע מסחר נעים, בהצלחה, אנחנו נתראה שבוע הבא ונתראה השבוע באיתותים, להתראות.